גבעת שמואל שלי היא גם יפה וגם פורחת. מניקה ומציצח כולנו ביחד. בוקר טוב לפחים ולפחות, יום חדש הגיע. אמא, תראי, יש כאן שקית ברחוב, בואי נרים אותה. אדוני הפקח, לקחו לי את כל העבודה, אדוני הפקח, מנקים, לקחו לי את כל העבודה, כל להביא לי במבה, מרימים בקבוקים, זה תפקידם להרים בקבוקים, זה עבודה שלי, בשביל מה אני פה? מה קרה צח? אתה לא נראה לי הכי מצוחצח. מצוחצח? אדוני הפקח, בוא תעזור, תרסן אותה, שלא יפריעו בבקבוקים, תעזור. הבנתי אותך צח. ילדה! שמעתי שאתם מפריעים לצח במילוי תפקידו. אבל בסך הכל רק הרמתי את השקית צ'יפס. ואני רק הרמתי את שקית הבמבה. גבעת שמואל זה בית, שומרים עליה נקייה. מה שלומך מתוק חמוד שלי? איך אתה מרגיש? ככה אני אוהב את העיר שלי. יפה ונקייה. אין על גבעת שמואל.